שלום אהובים, מה שלומכם? היום יום ראשון, ה-13 למרץ 2022. אני רקפת בקה מוזס, מדריכה רוחנית ומורה לתקשור מעשי. וגם השבוע אנחנו כאן לקבל את המסר השבועי. וכמובן גם ביום שלישי נהיה בלייב חדשות המלאכים, 8:30 בערב לפי שעון ישראל. אתם שואלים אותי כל הזמן מה ההבדל ביניהם. אז ביום ראשון זה המסר. המסר מגיע בתקשור בלייב, להרגיש ככה את התדר שלהם שעובר דרכי. ויום שלישי חדשות המלאכים, אנחנו שואלים שאלות פרקטיות בתכלס, איך לקחת את המסר הזה וליישם אותו בחיים שלנו. אז זה ההבדל. אז בואו גם לחדשות המלאכים, תשאלו שאלות, תעבירו את זה הלאה. זה פתוח לכולם, המסרים האלה הם עבור כולנו. זהו, מה יש לנו חוץ מזה? יש לנו ב-25 למרץ, יש לנו את המסע לאיחוי וריפוי השבר הסורי-אפריקאי בים המלח, ואתם יכולים להיות איתנו בלייב באנגלית, כי זה הולך להיות משודר גם באנגלית, ממש בקבוצת פייסבוק סגורה. אז אם אתם מרגישים את הקריאה לרפא את השבר הסורי-אפריקאי, שזה בעצם לרפא את אימא האדמה, אז אני מזמינה אתכם להצטרף אלינו. זהו, בואו נלך לראות מה המסר שלנו לשבוע הזה. אוקיי. אני רקפת דורשת לקבל את המסר ממקור גבוה ואמין בצורה שאינה משתמעת לשתי פנים, שתהיה מובנת לי ולכל מי שיצפה במסר עכשיו ובעתיד, ושהמסר יפעל לטובתנו העליונה. תודה. תודה לך, גברת רקפת בקה מוזס הנכבדת. אני הוא איינשטיין, אלברט איינשטיין. נוכחים ממי? מדענים נוספים? פיזיקאים, מתמטיקאים? חוקרים? נוכחנו כאן היום, עמכם? לומר לכם, הגופים שלכם משתנים. הימים הללו מביאים איתם שינויים גדולים בגופים שלכם בכל רמות האנרגיה. הגופים הפיזיים, הרגשיים, האתרים, כל הגופים שלכם משתנים. בזמן הזה חווים אתם את השינוי ולא מבינים את משמעותו, לא מבינים כיצד הגוף שלכם יוצר שינוי אשר עיניכם מבינים מדוע הוא קורה. אתם שואלים אותנו, שואלים את ההנחיות שלכם, את המדריכים שלכם, שואלים זה את זה, מדוע גופי שונה? מדוע חווים אתם כאבים שונים או מדוע חווים אתם חוויות שונות? חוויות פיזיות ורגשיות שונות ממה שחוויתם עד עכשיו, רואים תגובות אחרות לגוף שלכם. ואני שמח על כך, מברך אני אתכם על כך ששואלים אתם שאלות אלו, כי עליכם לשאול שאלות. אנחנו, המדענים, כאשר נוכחנו בעולם שלכם, ומדענים רבים אשר נמצאים עכשיו גם, נוכחים, התפקיד שלנו לשאול שאלות. להבין מעבר למה שאנחנו רואים, לראות דבר אחד ולדעת כי קיים דבר אחר מאחוריו שאיננו מבינים אותו כעת. וגם לכם אנחנו אומרים את זה עכשיו. אינכם מבינים את השינוי שקורה מסביבכם כעת, מכיוון שהשכל שלכם לא מאפשר לכם להבין זאת. נקודת המחשבה בה אתם נוכחים היום היא נקודת המחשבה אשר הביאה אתכם אל הרגע הזה, ועליכם לנטוש את השכל על מנת לראות את נקודת המחשבה החדשה, להזיז ולהסיט את עיניכם מהנקודה הנוכחית ולהביט למקום אחר, לסגל לכם חשיבה חדשה. אני הגעתי היום כדי להסביר לך, רקפת, כי הגופים שלכם אשר משתנים הם היום, מאפשרים לכם להכיל מסביבכם תדרים חדשים גדולים יותר מאלו אשר החלתם עד כה. כאשר אומר אני גדולים, אינני מתכוון לגודל הפיזי שלהם, כי הם גדולים ברמת החשיבות שלהם. אתם עד היום יכולתם להכיל מידע מסוים שהגיע למוח שלכם, והמוח שלכם יכל לאבד אותו בצורה מאוד מאוד מסוימת ומאוד נקודתית. עכשיו המוח שלכם מסוגל להכיל תדרים חדשים שמגיעים ולהבין דברים שלא הבין בעבר. ולכן המדענים שנמצאים היום יש לכם תפקיד חשוב מאוד ופונה אני אליכם בבקשה לשאול שאלות גדולות ולא לתת לאנשים אחרים לתת לכם את התשובות. להפך, להמשיך לשאול את השאלות, לשאול שאלות שוב ושוב, לשאול זה את זה. לחקור, להסכים לגלות דברים שאינם תואמים את הכוונה האישית שלכם והדברים אשר ידעתם על העולם שלכם עד כה. חלקכם אינם מבינים את הכוונה שלי כעת, ולכן אני רוצה שתקשיבו למשפט הזה שוב.
אתם מבינים את הדברים אשר למדתם עד כה כי הם נכונים. אך עליכם לשנות את הידיעה כי הדברים הללו נכונים ולהתבונן מנקודת מבט חדשה, לשים סימן שאלה ולשאול את עצמכם, מדוע הדברים האלו היו נכונים עד כה? האם הם עדיין נכונים? הדברים אשר אתם חווים כעת בזמן הזה, מסביבכם, גורמים לגוף שלכם להגיב. התדרים הללו גורמים לכם להגיב, הן רגשית והן פיזית. אתם מרגישים עייפות, אתם מרגישים חולשה, אתם מרגישים שמחה גדולה מאוד. אתם רואים כי דברים חדשים השתנו אפילו באור שלכם, נקודות חדשות, צבעים חדשים, גוונים חדשים. אתם מתבוננים במראה ורואים את השינוי הפיזי שהגוף שלכם עובר. ואתם תוהים מדוע זה קורה. אתם מסבירים לעצמכם זאת מהשכל שלכם. התבגרתי, אכלתי, יצאתי לשמש. כל מיני תשובות אשר מגיעות לכם מן השכל שאותו אתם מכירים כי זוהי נקודת המחשבה שראיתם בה עד כה. אבל עליכם להבין כי עכשיו הדברים השתנו בגלל שהגוף שלכם מגיב לתדרים מסביבכם. אל תיתנו לזה את הפתרון מן השכל שלכם כי אז אתם חורים לאמת. ואני מבקש מכם לחקור, אני מבקש מכם לשאול שאלות. כיצד הגוף שלי מגיב לתדרים הללו אשר מסביבי? בקשו מאיתנו להראות לכם, ואכן כך יהיה. תבינו כי אותו דבר אשר צופים אתם כעת במראה ורואים שהשתנה בכם, איננו בהכרח נוצר מכיוון שהגוף שלכם מזדקן, או כי הגוף שלכם מגיב למשהו שאכלתם, ייתכן כי הוא מגיב לתדרים אשר מסביבכם. ואני מבקש מכם לשים לב לזה. אני כאן היום שוב כדי לומר לכם, שאתם נמצאים בשינוי מאוד גדול של הגופים שלכם. הגופים שלכם מתרחבים, הם גודלים, הם מסתנכרנים עם האנשים מסביבכם. לא רק הגופים שלכם בני אדם, גם הגופים של הטבע, של בעלי החיים והצמחים, גם הם מתרחבים. יתרה מזאת, גם האנרגיה אשר מסביב לעננים ולשמש ולירח ולכוכבים משנה היא את צורתה ומשתנה וגודלת גם היא מתרחבת היא. נושקים אתם זה לזה באנרגיה שלכם, בגופים שלכם, ויוצרים סינכרון ביניכם לבין התאים של אלו אשר מסביבכם. כאשר נוכחים אתם בסביבת אדם מסוים, עם הגוף האתרי שלכם, קולט את הגוף האתרי של האדם שמסביבכם, מבינים אתם כי אתם משפיעים זה לזה ברמות הרבה יותר עמוקות מאשר אלו אשר השכל שלכם מבין. אם עד כה הבנתם כי כאשר אתם דוברים דבר מסוים, אתם משפיעים על האדם שלידכם כי הוא זה ששומע, עליכם להבין כי כעת גם אם עיניכם אומרים מילה, האדם אשר נוכח לצדכם מרגיש את הגוף האתרי שלכם והתדרים אשר נעים בתוככם. לכן אם אתם חווים קושי מסוים רגשי, אותו אדם חווה את הקושי בתוך גופו ואינו מבין מדוע, כי לא אמרתם לו דבר. עליכם לזכור זאת. כי בזמן הזה אתם נתבקשים לשים לב להתרחבות אשר אתם חווים בגופכם הפיזי, כמו גם שאר הגופים האנרגטיים שלכם, האתרי, האסטרלי. עליכם להבין כי אתם כל הזמן משתנים וחווים את התדרים מסביבכם ברמה מאוד מאוד גבוהה, בעוצמה מאוד גדולה, והשכל שלכם לא יכול להבין את זה. לכן מבקש אני מכם לשאול שאלות. הדרך אשר עשיתם עד כה הביאה אתכם לכאן, לרגע הזה, מתוך נקודת המבט והחשיבה שסיגלתם לעצמכם במהלך חייכם. אותה דרך, אותה חשיבה שההורים שלכם לימדו אתכם והעולם הנחיל לכם. אבל כיום, אתם, אשר נוכחים עכשיו בעולם הזה, מתבקשים להנחיל חשיבה חדשה על העולם שלכם. וזאת מכיוון שביקשתם ליצור מציאות אחרת. לכן, אני מבקש מכם. להפסיק לחשוב את אותם מחשבות שהיו לכם בעבר על מי אתם ומה אתם יוצרים כאן בעולם ולהתבונן בסימן שאלה על העולם מתוך נקודת מבט חדשה, לשאול שאלות זה את זה. אני מבין כי המסר שאני נותן לך היום רקפת עובר דרכך כעת אינו ברור לכם עד הסוף, גם לך מבין זאת, אבל הקשיבו שוב למילים שלי, מקשיבו למסר הזה מספר פעמים ולבסוף תבינו, אני כאן כדי לעזור לכם. אני כאן כדי שלשים לכם את אותה המראה ששמו לי כאשר אני הייתי בעולם. גם כאשר אני הייתי בעולם, רבים מהמידעים אשר הגיעו אליי היו דרך התקשור. לא יכולתי לומר זאת אז. הקשיבו לאינטואיציה שלכם, הקשיבו לגופים שלכם, ושאלו שאלות, אפשרו לגופים שלכם להתרחב. תודה. תודה, איינשטיין. האם יש עוד מישהו שרוצה לומר משהו? צוחקת את בת אהובה כי האנרגיה שלו מאוד שונה מהאנרגיה שרגילה את לחוות. אך האמת בדבריו אכן נוכחת. דבריו היו אמת, ולכן מבקשת אני ממך להעביר אותם הלאה כפי ששמעת אותם, כפי שנאמרו דרכך, זה אתה. הקשיבו למסר הזה מספר פעמים, אתם תבינו את משמעותו.
עליכם לשחרר דברים מתוך ההחלטות שקיבלתם על עצמכם, ולאפשר למידעים החדשים להנחיל בתוך גופכם את התדר החדש, לגופים שלכם להתרחב. הם נושקים זה לזה כל הזמן, ולכן עליכם לאפשר לעצמכם להסתנכרן גם בגופים שלכם. אני מדבר על כך יותר בקרוב מאוד, נאפשר לכם סינכרון של גופים אלו והתרחבותם לתוך ממדים נוספים ומרחבים חדשים אשר נבנים כעת אל העולם שלכם. בקרוב מאוד, מבטיחה אני להיות שם גם כן. הנני חנה. מבורכים אתם. תודה חנה.